מים אדמה רוח באש מה בן אדם עוד יכול לבקש היה לי את כל הכוח ביד חשבתי שיש לוט בכדור לעד עשיתי כל מה שאני רוצה לפעמים משליטה הייתי יוצא הרסתי כמה פירמידות ורודי שחקים כי נגמרו לי המשחקים אבל מה קרה? מה העניין? מועצת הפסמים עשתה כזה בלגן בגלל כמה משחקים זה היה מישהי אמור נפו לי את הכוחות ולא השאירו את לא מסר Master XO Say it again ולא לחינם שרתי עד לפני שנייה בכל העולם אני האקס המיתולוגי אני אקסטראורדינר ואני לא אנוח עד שכל הכוח לא חוזר ולא לחינם שרתי עד לפני שנייה בכל העולם אני אגיע אקסטרס זהו באקסטרים מהאקסטרה שעליה כולם מדברים Не прощаться с гидой по жидиде, что до тиля капотища, что до тортиди. Рега-рега, за русита португези! А шаф же они, мамаш мукулам, мистовэм и маркита шели бехоля ола. Мехабес пенерот, и кола кохот, пели рега ломухан, литпашер аль пахот. Ки лаху ли это коах, лаху ли амон, аба ло лаху мимени эт коах арацон. Вани ло миткавен, лашевет ולשתוק, ло ישרתם ни ברירה, רק לשבור את החוק. אז אל תדאגו, לא נגמר לי החשק, אתם לא יודעים אם יש לכם עסק. אבל איך נעשה את זה, בוס, מה המתכון? פשוט תשתוק ותקשיב לפזמון, עשה Master XO 1, 2, 3 ולא לחינם, שרתי עד לפני שנייה בכל העולם אני האקס המיתולוגי, אני אקסטראורדינר ואני לא אנוח עד שכל הכוח לא חוזר ולא לחינם, שרתי עד לפני שנייה בכל העולם אני אגיע אקסטרס, ארוך באקסטרים האקסטרה שעליה כולם מדברים Ha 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 ha.